שלום לכם צופי לייבי היקרים, ברוכים הבאים לתובנת השבוע, חג שמח, אני אילן אזולאי, מדריך רוחני ומטפל עם סאונד, תדרים, מוזיקה, קערות טיבטיות, לך, לכם, המוכנים והנכונים לגלות את המתנות שלכם ולהוציא אל אוויר העולם. כמעט שבת שלום, אנחנו עדיין בחג סוכות. בחג עסוקות אנחנו מדברים על אושפיזין, על אורחים, על להכניס אורחים, כל מיני אורחים, כל מי שרוצה יבוא ויאכל וישב וישתה וייהנה. נכון, וזה ברמה של הסיפור, אבל אלו אנשים אנחנו מזמנים לתוך החיים שלנו. אלו אנשים אנחנו מזמנים לתוך המערכת שאנחנו יוצרים. האם הם נמצאים באותו תדר שבו אנו נמצאים, או במקום שאליו אנו שואפים להימצא. וזה חשוב מאוד, המקום שבו אנחנו נמצאים, המקום שאותו אנו מאכליסים בתוכנו, איך זה מתבטא כלפי חוץ, מתבטא כלפ בין אם זה אונליין, או בין אם זה פנים לפנים, גם בסדר אם הבן אדם שנמצא מולנו לא מסכים למה שאנחנו חושבים. כשאנחנו נכנסים למקום של רגש, והיתפסות ברגש, ושייכות לרגש, אנחנו יכולים לאבד את עצמנו ולאבד את המקום השקט והשלב שלנו, ולהיכנס למקום שלילי, בין אם זה קריאות גנאי, במיוחד במצב הפוליטי שקורה עכשיו, איך אנחנו מתייחסים אחד לשני. אז המצב הפוליטי, בטבעו, הוא ליצור חיכוך. מצב הפוליטי של הקורונה נמצא בעיקר בשביל לעשות סכסוך. הבסיס שלו, הוא ליצור סכסוך וליצור התנגדות. זה ליצור פחד. והפחד זה אחד ההורמונים הכי מולכים של הקורונה. אז אלו אנשים אנחנו מזמנים לעצמנו לתוך החיים שלנו. אלו אנשים אנחנו מזמנים לתוך הסוכה. אלו אנשים אנחנו רוצים שימשיכו להיות חלק מהמסע שלנו. יותר עמוק, נסתכל על עצמנו. אילו חלקים מעצמנו אנחנו מחביאים, ואילו חלקים אנחנו אוהבים להראות. מה אם אנחנו נראה את כל החלקים שלנו? האם אנחנו נרגיש עדיין אהובים? התשובה יכולה להפתיע. אז בשמיני עצרת, בחג האחרון של סוכות, בסחיטה האחרונה של להיות מחוברים, בפוש האחרון, מפני שהמסע מסתיים בשביל הזמן הזה, הדחיפה האחרונה להסתכל אילו אנשים אנחנו מזמנים לעצמנו ואילו אנשים אנחנו רוצים להיות. חלק איתם ביחד. אז אחרי שהיינו בראש השנה ופשפשנו במעשינו והגענו ליום כיפור והתארנו, אנחנו נמצאים במקום של שמחה. במקום של השמחה שהיא אינה תלויה בדבר. ממש כמו האהבה שאינה תלויה בדבר. והמקום של השמחה, אם נהפוך את המילים, זה במחשבה. במקום שאותו אנו מאכלסים, שם תהיה השמחה שלנו. או הצד השני. אני מאחל לכולנו שבת שלום, חג שמח, ואושפיזין נהדרים. להתראות.